אני בעצם אקריא לכם את מה שכתבתי, יצירת המוטו שלי, מה שנקרא, von wannen ist mein Yiddish, כן? weil jeder Reiner fragt, also von wannen ist Yiddish, כן? וכל אחד יספר משהו, von wannen ist mein Yiddish, למה אני כתבתי, התחלתי לכתוב מזה, אין פרנאין דייטק לענות, אני לא יכול בקיצור לענות לשאלה הזאת, מאיפה היידיש שלי, זאת אומרת להגיד, ובדיוק על זה אני כותב, איך אני הגעתי ליידיש. אז אני אתרגם גם כן, זאת אומרת, בו זמנית, אמנם זה פורסם גם בתרגום לעברית. Oft mal fragt man mich von wannen ist mein dein Yiddish. Hast du gelebt in die späte sowjetische Jahren, כן? חיית בשנים סובייטיות מאוחרות. גלרנט אין הגוויינליכר סובייטישר שול, למדת בבית ספר רגיל סובייטי. פונטוק צוטוק זכצונוי וגשטויסן מת אנטיסמיטישה שטימונגן, יום יום נתקלת באנטישמיות. תוביעזוי זה קומסטו צו יידיש. אין הזלכי מומנטן פילך זכצמישט. אני מרגיש מה? אביסל צמיש, כן, קצת מבולבל, מרגיש קצת מבולבל. אבל אין פרן קורצו אבדר דוזיקר פרגה איזו מגלך, לענות בקצרה, בלתי אפשרי. צוין פרן אין דייטי, כי זו איכו מגלך, חד משמעית לענות, גם כן בלתי אפשרי. זוגן, עזיק בן גבקסין, היידיש רדנדיקר משפוחה, בולטניש גוון אמס, לומר שאני גדלתי במשפחה דוברת יידיש, לא אמת.